שלום לכם, בני ישראל היקרים. יהיה עשוש בקרוב, חשבורו יבנה בית המקדש השלישי. כשהיה בית המקדש, כל נפש עברה חצית השקל. עכשיו אין לנו בית המקדש, אז יש לנו ישיבות וכוללים בני כנסת. זה בית המקדש של עכשיו. כל אחד להציץ, אומרים זכר למחצית השקל. חייב כל אחד לצאת. נו, חייב, אמן.